ברק פלג, עוזר מאמן גלבוע גליל, מה שלומך? עייף, עייף מהמסעות, אבל סך הכל טוב. כן, אתה יכול לסכם לנו את המסע הבלקני מהזווית שלך? וואו, מהזווית שלי זה היה מסע תרתי משמע. מהזווית שלי, תשמע, זווית של מאמנים, עוזר מאמן, זה זווית די מעניינת. רוב האנשים נוסעים, שחקנים נוסעים, משחקים, אתה יודע, מתאמנים, אנחנו מכינים להם את החומר. מההיבט שלי זה אומר להכין את הסקאוטינג לפני הנסיעה, זה אומר להכין את הסקאוטינג בנסיעה, זה אומר... בקיצור, להביא את כל החומר לשחקנים, לפעמים על קבוצות שאתה לא מכיר ושחקנים שאתה לא מכיר. אז לא באמת נהנה מה... לא רואה הרבה באזור הבלקן. ותוסיף לזה את השעות של אוטובוסים, שדות תעופה, טיסות. אז זה בהחלט מסע ארוך, בטח המסע האחרון שהיה כבר ממש ארוך. אתה יכול לספר לנו מה קרה בעצם במשחק הגמר נגד לבסקי? מה היה שם? לא קרה שום דבר מיוחד. אני חושב שקצת מתבלבלים פה בניתוח של כל המשחק הזה. בסופו של דבר... הליגה קצת השתנתה השנה, אז היה קצת יותר משחקים, שיטה טיפה שונה. כשהגענו אליה, הגענו לפיינל פור מהמקום הראשון, כמו שסימנו וכמו שרצינו. שיחקנו מול קבוצה ביתית, אני לא יודע אם אי פעם מישהו פה בטוח בגנר, אף אחד לא חווה אווירה כמו שהייתה שם בקוסובו. זה אפילו לא מתקרב פה למה שקורה שם. אני אומר את זה על הצד החיובי, באווירה שהייתה שם, בטירוף שהיה שם, בפנאטיות של הקהל. וגם בהתייחסות של המארגנים אלינו. ובסופו של דבר הגענו לגמר מול לבסקי, שנה שלישית. שלבסקי זאת קבוצה שמתחרה כבר שנים בליגה, ובמדיניות שלה לקראת חודשיים האחרונים היא מוסיפה שחקנים כדי להילחם על תארים. בסופו של דבר, כשאתה מגיע למשחק גמר, אתה תלוי ביום כזה או אחר, וגם ככה היה משחק צמוד, זה יכול ללכת לשני הכיוונים. זה מה שקרה. בסופו של דבר, שנתיים לקחנו, שנה אחת לא. הלאה, מאחורינו. הייתי רוצה שתתייחס במשפט אחד או שניים לפרשן שכולנו ראינו אותו בטלוויזיה, לפיני גרשון, שרון טרוקר התייחס אליו, אבל הייתי רוצה לשמוע גם את ההתייחסות שלך לפיני גרשון, לכל מה שהיה במשחק. קודם כל, לא שמעתי אף מילה ועוד לא ראיתי שום דבר מהשידור. כל מה שאתה אומר לי וכל מה שאני שמעתי, שמעתי מאנשים אחרים. דבר שני, אני אפילו לא חושב ששווה לי להתייחס למה שנאמר, כי אני חושב שבאופן עקרוני פרשנות שהיא לא אובייקטיבית ובאה ממניעים אישיים, אין לה שום מקום. זה שפיני חושב על שרון כאלה דברים או אחרים, לא צריך לעניין את שאר הצופים, ואני חושב שברמה המקצועית, נפילה של הערוץ ששמה אותו להיות פרשן, הוא פרשן טוב, הוא מאמן טוב, אבל ספציפית למשחקים של שרון הוא מאוד מגמתי. אני מסתובב עם שרון, אני מכיר את שרון, אני יודע מה הוא עושה ואיך הוא עובד. אני ממש חושב שאין לזה מקום, ונפילה גדולה של הערוץ בעיניי. אוקיי, אנחנו פנינו להצלבה, הצלחנו להתמקם במקום השמיני. אתה יכול לספר לצופים ולאוהדים על ההכנות לקראת מכבי תל אביב? כן, תשמע, אתה רואה בכל אירופה, בכל העולם, ב-NBA, כשמגיע זמן הפלייאוף, משהו קצת משתנה, האינטנסיביות צריכה לעלות, המתח עולה, שחקנים אמורים לעלות את הרמה שלהם בעוד מדרגה אחת. נכון שאנחנו מגיעים מהמקום השמיני, ונכון שאנחנו הולכים לשחק נגד מכבי בסדרה, והסיכויים ברורים, והפערי תקציב, שחקנים, כל מה שאתה רוצה ברורים לחלוטין. אבל אני חושב שזאת צריכה להיות הזדמנות לשחקנים ולמאמנים לשנות משהו בגישה. אנחנו אמנם אחרי פיינל פור ויש אולי איזושהי ירידת מתח, אבל היינו צריכים את הכמה ימים האלה להתארגן. ושוב, מכבי יש לה את העניינים שלה להתעסק איתם, של ענייני פיינל פור. אנחנו
רוצים לתת את ההופעה הכי טובה בפיינל פור. וההתמודדות היא התמודדות מנטלית. אתה לא יכול היום בשלב הזה ללמד הרבה דברים חדשים את הקבוצה, ובעיקר יכול לנסות לשנות להם את הגישה. אמנם אנחנו לא נפגוש בהצלבה את סופוליקס, את שחורצנידיס, אבל איך מנטרלים לדעתך את דייוויד בלו ואת טיוס רייס ואת אלכס טיוס? תראה, מכבי, הזכרת שלושה שמות, אבל מכבי זאת מכונה די משומנת שרצה ביחד עם 10 שחקנים. אז היום אמרת טיוס, אז יהיה זיזיץ', ואמרת רייס, אז יהיה מישהו אחר. אצל מכבי השיטה רצה והאינטנסיביות היא ברורה. זה לא שתנטרל שחקן אחד ועשית את חצי עבודה. שחורצניטיס נותן להם סגנון מסוים שהם לא ישחקו איתו, ולפעמים זה עובד לטובתם. רוב המקרים בליגה זה עובד לטובתם, וקצב המשחק עולה, הרבה פחות כדורים פנימה, הכל יותר זורם להם, יותר שלשות, מגרש פתוח. הרעיון באמת לנסות להעט טיפה ולהוציא אותם מהקצב שלהם, זה יהיה המפתח. זה לא שאם תסגור שחקן אחד, לא תיענש משחקן אחר. בעיניי זה יותר לנסות לשבש את השיטה שלהם. אוקיי, תודה רבה ובהצלחה ביום שבת. תודה לכם.